שבת שלום, פרשת תרומה. בני ישראל יצאו ממצרים, הולכים במדבר, מעמד הר סיני, והקדוש ברוך הוא אומר להם, בית. כמו חתן קלה, אחרי שהם כורתים ברית, הקדוש ברוך הוא אומר, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. אני צריך את הבית הזה כדי לשכון בכם בתוך עם ישראל. אז כדי שיהיה בית, צריך לבנות אותו. אז הקדוש ברוך הוא נותן הוראות מדויקות למשה רבנו, איך לבנות את הבית. הוא בוחר בבצלאל בן אורי, האומן הראשי, ויוצאים לעבודה. אוספים חרשים, נגרים, נפחים, אומנים, אורגים, וכולם ביחד ניגשים למלאכה. אז בונים את המשכן, את הבית, ואחריו מכניסים רהיטים. איזה רהיטים? מנורת זהב, ארון הברית מזהב טהור, שולחן לחם הפנים מזהב כולו טהור, כיור נחושת, מזבח העולה להקרבת קורבנות, ומזבח הקטורת בשביל ריח טוב בבית המקדש. בית המקדש, קודש, קודש קודשים. מי נכנס, מה נמצא? את זה אתם תצטרכו לענות על החידות. ועכשיו, איזה בגדים היו לכהן הגדול ואיזה בגדים לבש כהן פשוט, הדיוט? מנורת המקדש, מי הדליק אותה, היכן עמדה וכמה זמן היא דלקה? מה היו הניסים בלחם הפנים? החושן והאפוד של הכהן הגדול, מה היה מוחבא בין כפלי האפוד? ארון הברית, מה היה מונח בתוך וליד ארון הברית? והשאלה הקשה לכיתה ו', מתי צולמה תמונה זאת? שימו לב לאיש, באיזה יום ומה הוא עושה. שבת שלום.